כל הלומד מן הקיצורים במהרה הוא שוכח. למה? שוכח כי הוא לא זוכר את הכלל. זה כמו בדיוק שהאדם יצטרך לזכור. אחד ועוד אחד זה שניים. אחד ועוד אחד זה שניים. שתיים כפול שתיים כמה זה ארבע. צריך לזכור את זה כמו טוקי, זה קשה. אבל אם לזכור את הכלל, איך עושים את זה, איך מכפילים, אז כבר הנוסחה בראש, ואז קל לזכור. אם אני זוכר את הכללים של הדינים, מאוד קל לזכור את ההלכה. אז נתחיל כך, יש לנו כמה דיני, כמה סוגי מוקצה, והם מוקצה מחמת גופו. יש לנו מוקצה מחמת חסרון כיס. יש מוקצה מחמת מצווה. יש דבר שהוא מוקצה, שהוא נקרא מוקצה, שהוא כלי שמלאכתו לאיסור. ויש כלים שמלאכתם להיתר. ובכל אחד ואחד יש את הדין שלו. ולכל אחד יש את הדין שלו, מה מותר באותו מוקצה, מה אסור, מה עם הכללים, ואת זה בעזרת השם אנחנו נלמד עכשיו. נתחיל בזה, נלמד עכשיו, זה נושא ארוך, אבל בעזרת השם ננסה קצת לגעת בו. דבר ראשון, בואו ניכנס לעניין של מוקצה מחמת גופו. מי נקרא מוקצה מחמת גופו ומדינו? אז ככה, מוקצה מחמת גופו זה כל דבר שאין תורת כלי עליו. זאת אומרת, אבנים, צרורות, חול, חתיכות עץ, מטבעות, כסף, כל הדברים הללו שאין תורת כלי עליהם, הם סתם דבר שהוא עדיין גולמי ואין תורת כלי עליו. הדין שלהם הם מוקצים מחמת גופם. והדין שלהם שאסור לטלטל אותם בשבת כלל ועיקר. בשום פנים ואופן אי אפשר לטלטל אותם, אלא אם כן, כמו שנלמד בהמשך, שייחדתי אותם למלאכה מסוימת. יש דברים שצריך לייחד אותם לעולם דווקא, כמו שמרן כתב בסימן שנחת, שהכלל הוא שכאשר הדבר הזה הוא דבר שאין דרך להשתמש בו בדרך הזאת, צריך ייחוד לעולם. כגון, כמו שכתב מרן בשולחן ערוך, כגון אבנים, אדם שייחד אבן להקות בה בברזה, כמו שמרן כותב, לדפוק על החבית כדי לפתוח את הברז, או אבן לשים אותה ליד הדלת כדי שתעצור את הדלת. כל הדברים הללו שהם לא רגילים, צריך ייחוד לעולם, ולא מספיק ייחוד לשבת אחת. אז ודאי שאבן בשבת היא מוקצה, ולכן בשבת יהיה אסור לי להרים אבן בשום דרך שהיא, אלא כמו שאמרנו להם, כן, אני אחדתי אותה מיום שישי לאותו עניין. אחרי שאיחדתי אותה, דינה ככלי. היא נהיית כלי, היא כבר עשויה לכלי, היא כבר מיוחדת לכלי, ולכן דינה ככלי, ומותר לטלטל אותה. אם איחדתי אבן מיום שישי לעולם כדי להעמיד בה את הדלת, מותר להרים את האבן ביד, לסגור את הדלת, או לפתוח את הדלת, ולניח את האבן ליד הדלת, כדי שתחזיק אותה פתוחה. זה לגבי אבנים, וכל דבר שלמעשה שהוא לא תורת כלי עליו. למשל, לקחתי מקל. כמו שמרן כותב, אדם שייחד מקל כדי לאיים בו על הילדים. בזמנם היו מחזיקים מקל, הוא לא יודע, גם המקל הזה שייחדו אותו לכך, אומר מרן, זה תורת כלי עליו, כי ייחדתי אותו לכך. מה הדין? יש לנו עכשיו, למשל, מדברים על כלי שמלאכתו לאיסור. ובואו נגדיר מה זה כלי שמלאכתו לאיסור. כל כלי שמלאכתו היא מלאכת איסור, משתמשים בו במלאכת איסור, כל כלי שמלאכתו היא מלאכת איסור, ומשתמשים בו למלאכת איסור, הדין הוא שהכלי הזה, תורת כלי עליו, זה כבר כלי, זה כבר יותר טוב מאבן, כי כבר הוא נקרא כלי, רק שהמלאכה שלו היא מלאכת איסור. רק שנייה אחת לפני כן, נאמר, למה באמת החיים גזרו בכלל את הדין הזה של מוקצה? יש בזה כמה דעות של כמה ראשונים, דעת הרמב״ם ודעת הרשב"א, כמה דעות. דעה הראשונה אומרת, למה אסור לטלטל כלים בשבת? מה החיים גזרו מוקצה? אבל דעה הראשונה אומרת, שמכיוון שאדם בשבת פנוי, הוא לא עובד, ממילא הוא יתחיל לקח עניין, הוא ייגע בכלי שמלאכתו לאיסור, אז הוא יבוא לתקן חפצים בבית עם הכלים, ויבוא על ידי לקח למלאכת דאורייתא, מלאכה שאסורה, בניין, סתירה וכולי, שמלאכות אסורות מן התורה. כלל שני, דעה שנייה שאומרת, למה אסור לטלטל מוקצה בשבת? מכיוון שהאדם בשבת פנוי, ומתוך כך יתחיל לסדר את ביתו בשבת,
ונמצא שלא שבת שביתה הניכרת, והתורה אמרה לשבות, והבן אדם זה מתחיל לסדר את הבית שלו, אמרו חכמים מוקצה. דעה שלישית, דעת הרעבד. הרעבד סובר שאסור לטלטל מוקצה בשבת, שאם אנחנו נתיר לאדם לטלטל מוקצה, הוא יבוא גם להוציא אותו מרשות לרשות, ויבוא על ידי כך לאיסור דאורייתא של הוצאה מרשות לרשות. כמו שאתם יודעים, בתורה יש לנו שני איסורים. שני איסורים של הוצאה. איסור ראשון זה להוציא מרשות היחיד לרשות הרבים, או מרשות הרבים לרשות היחיד. כן? כמו שאנחנו לומדים מסכת שבת. ארבעה רשויות לשבת. רשות הרבים, רשות היחיד, קרמלית ומקום פטור. קרמלית זה מקום שרבנן גזרו עליו. הוא לא רשות הרבים, אבל הוא גם לא רשות היחיד. הוא מקום שהוא גדול. קרמלית זה משהו ביניים, בין רשות הרבים לרשות היחיד. הוא מקום גדול. הוא מקום גדול כמו ים. ים נקרא קרמלית. מדבר נקרא קרמלית. כל המקומות האלה נקראים קרמלית. ובהם אסור לטלטל מדרבנן. למה? חכמים גזרו כי הם דומים לרשות הרבים בגלל הגודל שלהם. אבל לא עוברים שם הרבים. הרבים לא בוקעים בו ולכן הוא לא נקרא רשות הרבים. אז לכן, כמו שאמרנו, בשבת אסור לטלטל מרשות היחיד לרשות הרבים, או מרשות הרבים לרשות היחיד מדאורייתא, או מי שעושה את זה הוא מטלטל עקר מרשות היחיד והניח ברשות הרבים, או להפך, חייב סקילה. כן, זה לא משנה איזה חפץ זה, בין אם טלטל אוכל, אוכלין, הגמרא אומרת שאם אדם טלטל אוכל בשבת, הוציא אותו מרשות לרשות, הוא חייב, וכן על זה הדרך, כל דבר בדבר יש בו איסור של הוצאה בשבת. יש לנו חוץ מזה עוד איסור בשבת, שאיסור של טלטול של ארבע עמות ברשות הרבים. אדם שעקר חפץ מרשות הרבים, והלך איתו ארבע עמות, והניח אותו, גם כן חייב סקילה. זה שני סוגי איסורים שונים לחלוטין. יש איסור של טלטול, הוצאה מרשות לרשות, ויש לנו הוצאה שהיא אסורה שזה נקרא להוליך חפץ דלת עמות ברשות הרבים, שהוא אסור מדאורייתא. היום בימינו תשאלו אותי אם יש רשות הרבים מדאורייתא או לא, תשובה היא כזאת, יש בזה מחלוקת ראשונים. ודאי שיש. השאלה איפה? יש בזה מחלוקת ראשונים, מה הגדר של, של, של רשות הרבים מדאורייתא? האם צריך שני תנאים או שמספיק תנאי אחד? שני התנאים הם כאלה. תנאי ראשון, שבמקום הזה יהיה רוחב של 16 אמות. רוחב של 16 אמות דהיינו רוחב של 8 מטר. היום אין לנו כביש שהרוחב שלו פחות מ-8 מטר, זה הרבה יותר, אז את זה יש לנו. אבל תנאי שני שהוא קצת יותר קשה, שצריך שיהיו 60 ריבו בני האדם בוקעים בו ביום אחד. 600 אלף איש עוברים בו ביום אחד. יש מחלוקת באחרונים, האם אנשים שעוברים באוטו זה נחשב או לא. מחלוקת. אבל ודאי שלכתחילה צריך להחמיר בזה. אבל צריך לדעת שלגבי העירובין שיש בכל העיירות, עושים עירוב של חוט, אז זה מחלוקת אם זה מועיל או לא מועיל. ובמה מחלוקת תלויה, אתם יודעים, בטח הרבה פעמים שאמרתם, אשכנזים יותר מקילים בזה, ספרדים יותר מחמירים, וזה לא כל כך מדויק, כי גם המשנה ברורה כתב שירא שמיים ראוי להחמיר על עצמו ולא לטלטל ברשות הרבים, אף על פי שאיבדתי ימינו ואין שם 60 ריבו בוקעים, מכיוון שדעת הרבה הרבה שמספיק רק רוחב תת וו אמה, ולכן תת זין אמות, ולכן צריך לדעת שזה בעיה. אז היום שעושים עירוב עם חוט, עירוב עם חוט זה מועיל למקום שהוא לא רשות הרבים, כי רשות הרבים אי אפשר לעשות לה עירוב. אין דבר כזה לערב, אין מערבין רשות הרבים בכך, זה גמרא מפורשת במסכת עירובין, כך נפסק להלכה בשולחן ערוך. אבל כל מה שאנחנו יכולים היום לעשות, זה לעשות עירוב במצב שאנחנו דנים את זה כמו קרמלית, אז מועיל עירוב. אבל אם זה רשות הרבים, לא מועיל עירוב, זה בעיה. ולכן כמו שאמרנו, היום בימינו דעת מרן השולחן ערוך לא ברורה, ופעם משמע כך מדבריו, פעם משמע כך מדבריו, ולכן עד היום הספרדים היו מחמירים מאוד שלא לטלטל חפץ ברשות הרבים, אפילו שיש עירוב, הספרדים לא היו סומכים על זה. ושמואל, הספרדים היו לא סומכים על זה, על העירוב. אך בזמן האחרון, דעת מרן הרב עובדיה היה תמיד כותב לא לסמוך, ובזמן האחרון, מה זה בזמן האחרון? כבר כמה שנים, שהרב אבי הוציא ספר יביע עומר חלק י', ושם יש תשובה של הרב, שגם היום מספרדים רוצים להקל, לסמוך על עירוב של חוט, יכולים להקל ולסמוך. ודאי שמי שמחמיר תבוא עליו ברכה, מי שרוצה להקל, יכול להקל. אז נחזור לעניין שלנו. דיברנו על עניין של מוקצה, והאיסור של מוקצה הוא בכמה בחינות. כמו שאמרנו, דעת הרעבד, דעת הרמב״ם, דעת הרשב"א, כמה דעות, או בגלל של עניין של טלטול, או בעניין שיבוא שמא יבוא לתקן בשבת,
או בגלל עניין שיבוא להזיז חפצים מפינה לפינה וסדר את הבית שלו ונמצא שלא שבת שביתה ניכרת, כמה סיבות לדבר. נחזור לעניין שלנו, כשאנחנו מדברים על כלי שמלאכתו לאיסור, כשאנחנו מדברים על כלי שמלאכתו לאיסור כגון פטיש, צוות, מברג, מה עוד? כל הכלים, פלייר פטנט, קאטר, מה שאתה רוצה. יש לו דין של כלי שמלאכתו לאיסור. כלי שמלאכתו לאיסור מותר בשבת להזיז אותו לצורך גופו ומקומו, אבל לא מחמל צל. ואני אסביר מה זה חמל צל, מה זה גופו ומה זה מקומו. כלי שמלאכתו לאיסור מותר להזיז אותו לצורך גופו. מה זה לצורך גופו ומה זה לצורך מקומו? צורך גופו פירושו של דבר בשבת, יש לי אגוזים. אני רוצה ללכת למרפסת, לפתוח את המגירה, להוציא פטיש ולשבור אגוזים. מותר או אסור? מותר. למה? זה כלי, תורת כלי עליו. מכיוון שתורת כלי עליו לצורך גופו, אני רוצה להשתמש בגופו של הכלי, מותר. מה יהיה הדין שיש לי בבית מפצח אגוזים ובכל זאת אני רוצה להביא פטיש? מותר או אסור? מחלוקת. דעת המגן אברהם לאסור ואחרים חולקים עליו. דעת מרן הרב עובדיה שלא כדעת המגן אברהם ומותר אפילו שיש לי מפצח אגוזים, מותר לקחת פטיש ולפצח איתו אגוזים. אתה יכול לקחת ג'בקה, לפצח איתו אגוזים. יכול לקחת פלייר פטנט, לשבור איתו אגוזים. יכול, אין לי בעיה. מותר. למה? תורת כלי עליו, מותר להשתמש בו. צריך לקחת מברג ולפתוח איתו קופסה. הקופסה לא נפתחת. מותר לצורך גופו. כל דבר שהוא צורך גופו מותר. שאף אחד לא יגיד לי צורך גופו, הולך לדפוק מסמר בקיר. אוי ואבוי. מי שדופק מסמר בקיר בשבת חייב סקילה. זה נקרא בונה. חבר דבר לחובר לקרקע, עבר למלכת בונה מדאורייתא וחייב סקילה, אוי ואבוי, חלילה, זה לא. אני מדבר צורך גופו למלאכה מותרת. לוקח את הפטיש, לעשות מלאכה שמותר לעשות אותה בשבת. או שאמרתי לפצח אגוזים, או דברים אחרים שאני רוצה לעשות אותם שמותרים בשבת, זה יהיה מותר. ולא כמו ששמעתי אנשים שאומרים, צריך לייחד את הפטיש. זה אפילו לא עם הארץ אומר שטויות כאלה. לייחד זה רק משהו שלא תורת כלי עליו, זה אבן. אבל פטיש, מה יש לייחד אותו? הוא כבר כלי. מותר לקחת את הפטיש להדי, מה מרפסת, לשבור איתו אגוזים. צורך מקומו מה זה? באתי הביתה בערב שבת, בליל שבת, ופתאום אני רואה שעל הכיסא שאני רוצה לשבת מונח פטיש. אני צריך את המקום. אתה רואה לקחת את הפטיש, לשים אותו במקומו. רואה את הפטיש על השולחן, מפריע לי. רואה את הפטיש באמצע הסלון, מפריע לי ללכת. מותר לקחת אותו, לשים אותו במקומו. זה נמצא צורך מקומו. אז כמו שאמרנו, לצורך גופו ומקומו מותר. דרך אגב, להזכיר, גם סיר, סיר, סירים שיש לנו בבית ומחבטות נקראים כלים שמלאכתם לאיסור. למה? כי מלאכתם היא מלאכת איסור. מה עושים עם סיר מבשלים? מותר לבשל בשבת? אסור. לכן גם מחבט וגם סיר, מלאכתו לאיסור נקרא. ולכן, אם יש בו אוכל, מותר לטלטל אותו. אם הוא ריק, אסור לטלטל אותו. למה? כלי שמלאכתו לאיסור. מתי יהיה מותר? צורך גופו או מקומו. אני צריך את גופו של הסיר להביא איתו מים. אני רוצה למלות בו ירקות, רוצה למלות בו פירות, להעביר אותה ממקום למקום, מותר. למה? אני אקרא לצורך מקום או לצורך גופו שהוא מפריע לי, אותו דבר מותר להזיז.